אנחנו רוצים להביא את חמאס למקום של פירוק. קיבלתי הודעה ביום שבת, אחרי שכולנו שמענו על מה שהתרחש, פיצו את כולנו, בלי השערה מתי חוזרים, והתכוננות למלחמה. יותר מ-300,000 חיילים גויסו למילואים, הם מוסרים את נפשם למעננו, וחשבנו איך אנחנו גם כן יכולים לקחת חלק במאמץ המלחמתי. החובה שלנו זה לתמוך במשפחות של חיילי מילואים. מעבר לכך, כשאני עוזר למשפחה של חייל מילואים, הוא הרבה יותר מפוקס במשימה. כמובן שהאישה מודאגת, מנסה להראות שהיא חזקה בבית, מנסה לשמור על איפוק, מתמודדים עם מצב לא פשוט. מאוד מאוד נחלתי מזה שהוא לא יהיה בבית, מאוד נבהלתי להישאר כאן לבד עם 4 ילדים, מנסה למלא את החלל, כדי שהילדים לא ירגישו שאבא לא כאן, או שהמצב כל כך קשה. מצאתי את עצמי לבד, עם 3 ילדים, עם חרדות. הרגשה להיות לבד בלי בעלי פה היא ממש קשה. אני לא יודעת מתי הפעם הבאה שהוא חוזר. כבר כמה שבועות שהמלחמה הזו מתמשכת ואנחנו לא יודעים מתי זה ייגמר. צריך להבין שהאנשים האלה מתמודדות עם המון המון אתגרים. ההתמודדות היא קשה, לא פשוט, גם לא פשוט לבקש עזרה. אני חושב שנכון יהיה לדאוג למשפחות שנמצאות בעורף ולתמוך בהן. באיילה שלוחה החלטנו לתמוך במגוון דרכים, אם זה לשלוח להם מנקה לבית, ארוחת ערב, דוג להם מסעודת שבת, כל דבר שיכול להוריד מהעומס אנחנו נעשה עבורם. זה מפנה אצלי את היכולת באמת לתת לילדים שלי את המענה הרגשי שהם צריכים. כששמעתי על היוזמה של עמותת איילה שלוחה, זה באמת הרגיש לי שהם באו והם ראו אותי. טוב שיש מי שלא שוכח את המשפחות שנמצאות כאן בעורף, את נשות המילואים, את הילדים שלהם, ויודע שצריך לתת תמיכה ומעטפת גם להם. אין לי ספק, אם היה לנו ראש יותר שקט כלפי המשפחות שנמצאות בעורף, שיש להם את הכל וכל הצרכים שלהם מלאים, זה ייתן לנו הרבה יותר שקט לבצע את המשימה ולחזור לשלום. אין לי ספק שהתמיכה שלנו בעורף במשפחות חיילי המילואים עוזרת לצה"ל לנצח. אנחנו בחזית, איילה שלוחה בעורף. עלה והצלח.